ואנחנו בבן החכם. חכם, מה הוא אומר? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ראינו שהחכם שואל שאלה שמוזכרת גם בתורה. איפה היא מוזכרת? בפרשת ויתחנן. אבל התשובה שהוא מקבל כאן והתשובה שהוא מקבל בתורה איננה אותה תשובה. והשאלה היא למה? כנראה שמדובר בשני סוגי חכמים. יש חכם שהוא בפנים ויש חכם שמערער. החכם שבאגדה הוא חכם שבפנים. הוא כבר מבין מהו גורלו ההיסטורי בתור יוצא ממצרים, ולכן הוא, כל מה שיש לו לשאול זה מה עושים עכשיו. כלומר, מה העדות והחוקים והמשפטים שציווה השם אתכם? אף אתה אמור לו כי הלכות הפסח. מה הוא רוצה לדעת? הוא רוצה לדעת את ההלכות. אז זה מה שצריך ללמד אותו. אבל החכם שבתורה הוא חכם מסוג אחר, שמערער על עצם הרעיון של מסירת המסורת, משום שיש לו קושיות, אפשר לקרוא להן קושיות אפיקורסיות. האם זה בסדר שיש לאדם קושיות אפיקורסיות? התשובה היא שכן, זה בסדר. האמת היא שאפשר לומר שכל קושיה היא אפיקורסית במהותה. כי אתה שואל על הנתון. כלומר, זה מה שמסרו לך, עכשיו אתה מקשה קושיה, אז אתה אפיקורס. אלא שההבדל בין אפיקורס למאמין הוא, האם הוא מתוך קושייתו מגיע לוודאות? כלומר, הוא דוחה, הוא אומר ודאי על הכפירה, או שמה הוא אומר ספק? ספק זה משהו אחר. ספק זה גם בא לברר. לפעמים על ידי הקושיה אפשר גם לברר את אמיתת האמונה. משום שלפעמים האמונה מוצגת באופן הלא נכון, ולכן הדחייה של האמונה היא דחייה מוצדקת. כשמדובר על צורתה הבוסרית או הילדותית או אפילו האלילית. עכשיו, אז כדאי לראות מה התשובה שהתורה נותנת לחכם בתורה. אז היא אומרת לו, יש פה חומש דברים? אין פה חומש דברים. ולכן אני צריך לזכור בעל פה. יש חומש דברים. הייתה התעוררות בפרשת ויתחנן, נאמר כך. כי ישאלך בנך מחר למור, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוהינו אתכם? אותה שאלה כמו בגדה, ממש. מה זה העדות? עדות זה דבר שמעידים עליו. שואל הבן, מי אמר שמה שאנחנו מעידים עליו הוא אמת? שאלה טובה, לא? והחוקים, מה זה חוקים? זה מצוות שטעמן אינו גלוי. אז נשאלת השאלה, בשביל מה לקיים מעשים שאינני יודע את טעמן? והמשפטים, מה זה משפטים? אלה הן מצוות שטעמן גלוי, מקובל על הדעת, השכל מסכים איתם. אם כך, למה צריך מצווה? אני יודע את זה לבד. במילים אחרות, החכם מערער על כל התורה כולה. בסדר? מה? זה מצוין, כי יש גם תשובות לשאלות שלו. נשאלת רק השאלה, מדוע האגדה לא הביאה את החכם הזה? כן? מהתשובות אתה מבין שזאת הייתה הכוונה. מה הערך של זה? מה העדות? זאת אומרת, אתה אומר שיש עדות? מניין לך?
חוקים בשביל מה? משפטים, לא צריך מצוות. אם כן, כל התורה כולה מיותרת. ואמרת לבנך, עכשיו התשובה מסתרת על חמישה פסוקים. כן, אבל לפי התשובה אתה מבין את משמעות השאלה. פה, לפי התשובה של כהלכות הפסח, אתה מבין שהוא שאל מה ההלכה. ולפי התשובות בתורה, אתה מבין שהוא ערער על הכל. עכשיו, השאלה היא, אם כן, למה ההגדה לא הביאה את החכם של התורה? ואת התשובות של התורה. בגלל שההגדה מדברת על המצוי. המצוי בבן שהגיע לליל הסדר, זה שהוא לא מערער, אבל זה אפשרי גם כן. עכשיו, התשובה של התורה בפרשת ואתחנן מסתרת על חמישה פסוקים. שני הפסוקים הראשונים, לא סליחה, שלושת הפסוקים הראשונים עונים על השאלה הראשונה, הרביעי על השאלה השנייה, והחמישי על השאלה, מה כבר יכול להיות? השלישית. יפה, כל הכבוד. אז מה התשובה לשאלה הראשונה? מה העדות? מי אמר שמה שאנחנו מעידים הוא אמת? ואמרת לבנך. עבדים היינו לפרעה במצרים, והוציאנו השם ממצרים ביד חזקה, והייתן השם אותות ומופתים גדולים ורעים במצרים, בפרעה ובכל ביתו, לעינינו. ואותנו הוציא משם. למען אביא אותנו לתת לנו את הארץ אשר נשבע לאבותינו. כלומר, איך אני יודע שהעדות זה אמת? כי אני הייתי שם. כלומר, לא מדובר בלהעיד על בריאת העולם, זה באמת לא הייתי שם, או להעיד על מעשה שלא הייתי שותף בו, אלא אנחנו מעידים על מעשים שבהם התעצבה זהותנו הלאומית. כך שאנחנו נושאים בקרבנו, בהיסטוריה שלנו, את העדות. בדומה לזה, העדות על ההיסטוריות של השואה. נשאלת השאלה, איך יודעים שהייתה שואה? אפשר לחפש מסמכים, תמונות, הקלטות וכדומה מהדברים האלה, עדויות, ואז להגיע למסקנה, טוב, יש כל כך הרבה מסמכים, זה מן הסתם היה. מי צריך דברים כאלה? מי שלא היה שם. אבל מי שהיה שם לא צריך להביא ראיה למה שהוא מעיד עליו, הוא היה שם. והעובדה שהוא היה שם, הוא עברה לצאצאיו באופן ישיר, ללא אמצעי. אם כן, העדות הן אמת, כי מדובר על אירועים שעיצבו את הזהות שלנו, שאנחנו כאומה היינו שותפים להם. קוראים לזה אינדוקציה. כלומר, הדור הראשון מוסר לדור השני, זה כאילו שהוא היה שם. אז השני מוסר לשלישי, זה כאילו שהוא היה שם. וכך, עד אין סוף. קוראים לזה אינדוקציה. כי מדובר על מאורע לאומי, זה בדיוק העניין. לא. כי הסיפור איננו סיפור על אדם אחד, שסיפר על משהו שקרה לו או למשפחתו, אלא סיפור של אומה שמספרת שזה קרה לה. יעוין במאמר שלי, הנקרא תורה מן השמיים, בספר הקדוש קדושה וטבע, ושם תראה איך אני מסביר את הנקודה הזאת, וגם בפירושי על ספר הכוזרי, במאמר ראשון, פסקה פג' ג'. בסדר? עיין שם היטב, ודעת לנפשך ינעם. הפסוק הרביעי בא לענות על השאלה השנייה, על החוקים. בשביל מה זה טוב? שיש חוקים. למה בכלל זה טוב שיש מצוות שאינני יודע את טעמן? לפחות לא באופן ראשוני. אז הוא אומר, הכתוב, ויצוונו השם לעשות את כל החוקים האלה, ליראה את השם אלוהינו לטוב לנו כל הימים לחיותינו כיום הזה. כלומר, על ידי כהיום הזה, על ידי שיש מעשים שאני מקיים, אף על פי שאני יודע את טעמן, אני קונה מידה חשובה בנפש, את מידת היראה, שלא הייתי קונה אותה
אם הכל היה ברור ומובן מאליו באופן ראשוני. ולגבי השאלה, כי היראה באה מתוך כבוד. כלומר, היראה זה לא פחד. היראה הכוונה יחס של הערכה של כבוד למה שמעליי. כי אני מקבל סמכות. זה כמו שמשל ילד, חלק מהחינוך הוא שצריך שלפחות פעם אחת בחיים, ילד ישמע את הביטוי החשוב, כי אני אמרתי. זה ביטוי חשוב שאין כמו. הוא צריך לאמר פעם אחת, פעמיים, אבל צריך לאמר. כי זה יוצר בנפש את ציר הסמכות. אם הכל מובן, אז ההורים שלי חייבים לי תמיד דין וחשבון. אז כבר אין לי הורים. לגבי השאלה השלישית, המשפטים. למה אם המעשים מובנים לשכל, למה שהם צריכים להיות מצווה? נכון? לא, זו השאלה. התשובה, וצדקה תהיה לנו כי נשמור לעשות את כל המצווה הזאת לפני השם אלוהינו כאשר ציוונו. כלומר, על ידי שזה מצווה, אני מקבל גם שכר כמצווה ועושה. המצווה ועושה גדול ממי שאינו מצווה ועושה, משום שהוא זוכה לדבקות אלוהית שאינו זוכה לה מי שאינו מצווה ועושה. בסדר? כן. דבר, מה אתה רוצה? לכן הקדוש ברוך הוא עשה איתנו טובה, שאף על פי שזה מובן על ידי השכל, הוא נתן לנו את זה כמצווה. כי על ידי שזה מצווה, אני דבק במצווה. מה שאין כן, אם זה לא היה מצווה, הייתי קונה בזה שלמות אנושית, מוסרית, אבל לא הייתי דבק באלוהים. אז בגלל שאתה מדוע, אני יכול להגיד לבושם? ממש לא. זה לא מה שאני אמרתי. זה בדיוק ההפך מה שאני אמרתי. השאלה היא לא מדוע יש משפטים, אלא למה זה מצווה. הרי זה יכול היה להתקיים בלי להיות מצווה. והתשובה היא שזה תוספת יתרון שזה גם מצווה. אוקיי? וצדקה תהיה לנו כי נשמור לעשות כל המצוות האלה לפני שבלנו כאשר ציוונו. חוקים ודאי שזה מצווה, כי אני לא יכול לדעת בלי שיודיעו לי. חוק, אני לא יכול לדעת את קיומו אם לא הודיעו לי. ברור? ברוך השם. יש תמורה לאגרה. כן. זה חלק מן האהבה. ידיעת הטעם זה חלק מן האהבה. לא רק שאני מקבל את הסמכות שלך, אני גם מבין למה אתה אומר. זה מוסיף אהבה. כן. כי הקדוש ברוך הוא לא ביקש מעובדיו להיות אידיוטים. הוא ביקש מאיתנו להיות חכמים. זה מפתיע, נכון? כן. מה זה קשור לעניין? נכון. מה פתאום? דרך ארץ קדמה לתורה, לא? המוסר לא בא מהתורה. המוסר בא מהשם, אבל לא מהתורה. לא. זה המצאה של הדתיים. ההמצאה של הדתיים היא שאין מוסר בלי תורה. דיברנו על זה כבר הרבה פעמים. אבל בעצם כל הדברים שהגיוני לעשות אותם, שטוב לעשות אותם מצד ההיגיון, הם השם ציווה אותם, לא? לא. איזה דווקא את המעשים האלה? אז הוא ציווה מסיבה אחרת. כלומר, המטרה של התורה איננה לעשות אותנו מוסריים, אם זאת הייתה השאלה. ההנחת היסוד של התורה זה שאתה מוסרי עוד לפני שאתה עוסק בתורה. ולכן המצוות לא באו לעשות אותך מוסרי.
למצוות יש תפקיד אחר. בוודאי, המוסר קדם לתורה, שנאמר בדברי חז"ל, דרך ארץ קדמה לתורה. נכון? ואם כן, יש מטרה אחרת לגמרי למצוות, כן. נכון. זאת הייתה השאלה של החכם בפרשת ויתחנן. הוא שואל, למה זה צריך להיות מצווה? הרי ממילא זה מתחייב על ידי המוסר וההיגיון. ומה הייתה התשובה? מה התשובה שניתנה בפרשת ויתחנן לשאלה הזאת? למה אתה לא יודע? הרי אמרנו את זה עכשיו 3 פעמים. כי לא הקשבת. היית בחוץ. אז עכשיו השאלה היא ככה, האם אלה שכבר שמעו מסכימים שאני אחזור על זה? התשובה, וצדקה תהיה לנו לפני השם אלוהינו, כי נשמור את כל המצווה הזאת לפני השם אלוהינו כאשר ציוונו. כלומר, אף על פי שזה דבר המובן על ידי השכל והמוסר, הקדוש ברוך הוא זיקה אותנו, עשה איתנו צדקה, בזה שהוא עשה את זה גם כמצווה. כי על ידי שאתה מקיים את המעשה הזה כמצווה, אתה זוכה לא רק לשלמות המוסרית, אתה זוכה גם לדבקות אלוהית. האם הדברים הובנו? כן, לא. לא הובן. אז אני אחזור, עד שתבין. כדי שיהיה לנו שכר מצווה. יפה. למה הנחת היסוד של התורה שאני מוסרי? כי בלי זה היא לא הייתה נותנת לי תורה. כלומר, הקדוש ברוך הוא לא היה נותן תורה למישהו מושחת. זה כמו שכתוב בגמרא במסכת קידושין, זכה נעשית לו התורה שם חיים. לא זכה נעשית לו שם המוות. זכה או לא זכה על ידי מה? על ידי המוסר הקודם. כמו שאמרו חז"ל, שדרך ארץ קדמה לתורה. לומדים מוסר מהמוסר. התורה לא ניתנה על מנת לעשות אותנו מוסריים. מה? יפה. חשבתי שהוא ישאל, הוא אפילו לא שאל. ועכשיו אתה שואל לפחות. אתה רואה, קידמת אותנו. התשובה, המצוות ניתנו לנו לא כדי לעשות אותנו מוסריים, אלא כדי לעשות אותנו קדושים. זה הביטוי אשר קידשנו במצוותיו. מה זה אומר להיות קדושים? יפה. קדושים, הכוונה, מי שמקיים מערכת יחסים בלתי אמצעית עם הבורא. אתה מוכן להתייחס, בבקשה? קצת פידבק, משהו? האם הבנת מה שאמרתי? כן, לא. זה yes, no question. מה? זאת השאלה הייתה, האם הבנת מה שאמרתי? כן או לא? yes, no question. מה אמרתי? יפה, מצוין. כי אני צריך להיות שותף. צריך שותפות. הקדוש ברוך הוא רוצה לזכות אותי בשותפות בהשלמת מעשה בראשית. האם נקודה זו ברורה? מדברים איתך שמה, אתה עם הכיפה. האם הבנת מה שאמרתי? תודה, לפחות התייחסות, משהו. כן, מי שרצה פה לשאול, כן. אם הקשר עם הקדוש ברוך הוא איננו המוסר, למה צריך מוסר? כי אם אני לא מוסרי, אם אני מקיים קשר עם הקדוש ברוך הוא, אני רק מעצים את הרע שבי. וזה מה שנאמר, לא זכה, נעשית לו התורה, שם המוות. לא, צריך את המוסר כבסיס, כדי להיות בן אדם. והקדוש ברוך הוא רוצה לקדש אנשים שהם כבר בני אדם.
אם אני לא בן אדם, הקדוש ברוך הוא לא אכפת לו ממני. צריך קודם כל להיות בן אדם. מובן? כן, לא. זה שום קשר. תודה, תודה. הפידבק מאוד חשוב לי. כן, מה אתה רוצה? אנחנו מדברים על הקשר בנבואה או ש... זה אחד הקשרים. כן. איך התורה בונה את השייכות לקדוש ברוך הוא? תשובה, על ידי המצוות. כי כאשר אני מקיים מצווה בגלל שיש מצווה, אז אני מקושר אל המצווה. מה? התורה שפילו מתווך הזה, הקשר הבלתי אמצעי, כן חשובה בשביל? אני לא יודע מה אתה רוצה. זה מהות המצוות. נכון? לא הבנת. המצוות יוצרות יחס בלתי אמצעי בין הבורא לנברא. בסדר? לא אמרתי בלי אמצעי, אמרתי בלתי אמצעי, זה לא אותו הדבר. כן. אם התורה אתה עושה מצווה בין אדם לחברו, משתי סיבות. האחת מסיבות מוסריות טבעיות, בנוסף לכך כי זו מצווה. ועל ידי המוטיבציה הראשונה אתה קונה שלמות אנושית, על ידי המוטיבציה השנייה אתה קונה דבקות אלוהית. כן. למה זה מעצים את הרע אם אני לא מתוקן? כי התורה זה עוצמת חיים בלתי רגילה. אז אפשר להשתמש בזה מאוד לרעה. כן. לא נכון. המוסר הוא דבר מקובל באופן אוניברסלי, וכל הוויכוח בין שיטות המוסר השונות הוא רק לגבי פרטים איך ליישם את הערכים, אבל מערכת הערכים מקובלת על כולם. כולם מסכימים שאסור לרצוח. כל השאלה היא, מה נקרא רצח? כולם מסכימים שיש בעיה כזאת של גילוי עריות. כל השאלה היא מה הערווה האסורה וכדומה. כן. מה? מה? יישום הערכים. נכון, זה באמת שייך לדרך עץ שקדמה לתורה. כן, שיקול דעת. נכון. כן. לא. אין דבר כזה. אין דבר כזה. אז זה נקרא נסיגה מוסרית. לא, רגע. יכולות להיות נסיגות מוסריות. נכון? יש חברות מקולקלות מבחינה מוסרית, אבל אנחנו יכולים לשפוט שיש פה נסיגה מוסרית. למשל, ההומוסקסואליות היא בלתי מוסרית מצד עצמה, לא בגלל שהתורה אסרה. אלא יש בעיה מוסרית בעצם ההומוסקסואליות. מה? כל מי ש... אריסטו למשל אמר את זה. אריסטו, כלומר הוא היה חילוני עד כמה שאני מבין, כן? כלומר אם כבר שאלת. וגם אפשר להסביר. לא תמיד זה מובן. בסדר. אז יש פטרסון למשל גם כן סבר את זה. כן, אחד אומר. סובר את זה. מה? למה זה לא מוסרי הומוסקסואליות? אתם עכשיו יוצאים מהנושא של הנלמד. אבל אני יכול... לא, לא הרמתי את זה לשאלה, הרמתי את זה להנחתה. לא, ההסבר הוא פשוט מאוד. האהבה המינית, המיניות, היא ביטוי עוצמתי של האהבה. ואם האהבה הזאת איננה פוריה במהותה, אז היא לא מוסרית. פשוט מאוד. איזה זמן יש ללמוד מוסר לפני התורה? 13 שנה לבנים, 12 שנה לבנות. אם לא לומדים, אז זה בעיה. כן, אפשר להמשיך? טוב, עד עכשיו ראינו... כן, מה? בוודאי, יש התפתחות מוסרית. כלומר, העבדות הייתה אפשרית, נגיד, בתקופה של המינימום המוסרי, וברוך השם, ההשפעה של התורה ביטלה את העבדות. ההשפעה של התורה ביטלה את העבדות. כלומר, כל חוקי העבדות בתורה
הם מחאה נגד העבדות. והכנה לביטולה. טוב, נמשיך. אנחנו עכשיו ממשיכים לבן הרשע. רשע, מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם? כן, מה אתה רוצה? אתה רוצה בשורה שאחרי? אבל אני לא קראתי אותה. אני לא יודע אפילו מה כתוב שם. בסדר? רשע, מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם? על איזה עבודה מדובר? מה פתאום? קורבן פסח. כן, הרי בתורה, הפסוק הזה מופיע על רקע קורבן פסח. והיה כי יאמרו עליכם ביניכם, מה העבודה הזאת לכם? ואמרתם, זבח פסח הוא לשם. כתוב. זאת אומרת, מה העבודה הזאת לכם? זאת שאלת הרשע. עכשיו, מה שמעניין, בזה הקשר זה נאמר, זה בפרשת בו. את זה אנחנו קוראים בכל יום שאנחנו מניחים תפילין. מה? למה על החכם אנו אין מפטירין אחר הפסח אפיקומן? כי זאת ההלכה האחרונה מכל ההלכות. כלומר, אף אתה אמור לו כהלכות הפסח, כלומר, כל הלכות הפסח. עד אין מפטירין אחר הפסח אפיקומן. בעצם לא, זה לא סליחה, זה לא בפרשה שאנחנו קוראים כל יום. אבל רגע. בפרק י"ב פסוק קבע, והיה כי יאמרו עליכם ביניכם, מה העבודה הזאת לכם? ואמרתם, זבח פסח הוא לשם אשר פסח על בני ישראל במצרים, בנוקבו את מצרים ואת בתינו הציל. ויקוד העם וישתחוו. מה זה ויקוד העם וישתחוו? אומר רש"י, על בשורת הגאולה וביאת הארץ ובשורת הבנים שיהיו להם. כלומר, העם השתחווה כי הוא שמח על זה שמבטיחים להם את ארץ ישראל, ומבטיחים להם בנים שישאלו מה העבודה הזאת לכם. מה? אבל זה הבן הרשע. אלא הם שמחים בשני דברים. א', שהרשע יבוא וישאל שאלות. ב', שהתורה נתנה תשובה לרשע. שהתורה אכפת מה הרשע אומר. כי ברור שיהיו רשעים. לא ייתכן שבמשך הדורות לא יקומו רשעים. אז זה טוב שיש רשעים שיבואו וישאלו שאלות ושיש לנו תשובות. אכפת להם, כן. אז הם שמחים, ויקדו וישתחוו. למה מבינים שהוא בן רשע? בוא נבדוק. איך הבינו את זה? אז האגדה בעצמה עונה על השאלה שלך. אבל זה, אני מבין שלא יכולת לדעת, כי זה כתוב בהמשך. לכם ולא לו. כלומר, החכם אמר, אשר ציווה השם אלוהינו אתכם. אתכם, כי אתם המוסרים את המסורת. אבל כאן הוא אומר, מה העבודה הזאת? לכם, לכם ולא לו. עכשיו כאן אני רוצה להבין את העומק של השאלה, מה זה לכם? כן, מה אתה רוצה? נכון, מנסים לתפוס אותו. נכון. מה הוא יותר ליצן מאשר רשע? למה הוא ליצן? של העבודה הזאת. השאלה למה הוא מזלזל? בוא נבדוק. העומק של הדבר זה הלכם. עכשיו, צריך להבין מה פירוש הביטוי לכם ביחס ליום טוב. מצד, יש פסוק בתורה, עצרת תהיה לכם. מצד שני כתוב, עצרת לשם אלוהיך.
נחלקו רבי אליעזר ורבי יהושע. רבי אליעזר אומר שכאשר אדם מגיע ליום טוב, הוא צריך להחליט מראש אם לשם או לכם. כלומר, מה תעשה במהלך היום טוב? אתה צריך להחליט או שזה לשם, ואז אתה מבלה את היום בתפילה ובלימוד, או שזה לכם, ואתה מבלה את היום באכילה ושתייה ומנוחה. תחליט, או לשם או לכם. לשם זה דברים רוחניים, לכם זה אכילה ושתייה, דברים גשמיים. כך פוסק רבי אליעזר. יש לו יוצא מן הכלל אחד, חג השבועות, שמסכים שצריך גם להיות לכם, אבל זו דעת רבי אליעזר, כי אצלו יש אנטיתזה בין לכם לבין לשם. רבי יהושע אומר לו, חלקהו, חציו לכם וחציו לשם. וכך אנחנו פוסקים להלכה, שביום טוב אנחנו גם מתפללים ולומדים, וגם אוכלים ושותים ונחים. כן? חצי, חצי, חציו לכם, חציו לשם. לא, לא. חצי, חצי. כן, כן, ככה הלכה. לגבי יום טוב, שצריך חצי מהזמן להקדיש לעניינים רוחניים, חצי מהזמן לעניינים גשמיים. זה ככה הלכה, חציו לכם, חציו לשם. אומר הרשע, מה העבודה הזאת? לכם. לכם ולא, לא. כלומר, אתם ממלאים את בטנכם בקורבן פסח. אתם אוהבים בשר צלוי. תגידו את האמת. זה לכם ולא לא. לא לקדוש ברוך הוא. עכשיו, זו הנקודה המעניינת. כלומר, הרשע איננו מוכן לקבל את יהדות השולחן. שיש קדושה במאכלים. השאלה איזה מאכלים יש. אבל מה? גפילטה פיש למשל, כן, בליל הסדר זה מצוי. קוסקוס אין, כי זה פסח. כן? אבל פעם מישהו התקשר אליי לפני פסח, אומר, קוסקוס זה חמץ? ככה הייתה השאלה. טוב, בסדר. תשובה, כן. בכל מקרה, הוא אומר, מה שאתם עושים כאן סך הכל זה פולקלור. זה פולקלור, זה הנאה, זה יפה. אבל תגיד שזה אלוהי, לכם ולא לא. בעצם אפשר לומר שיש לו קושיה ליבוביצ'יאנית רצינית מאוד. מה אתה אומר? לא, רבי יהושע מוכן שתעבוד את השם בכולו לכם. הוא לא נגד. רבי אליעזר מוכן שאתה תעשה את היום טוב כולו לכם. גם הוא מוכן לזה. רק הוא אומר, אם זה כולו לכם, זה לא כולו לשם, זה תבחר. אבל עבודת השם עוברת גם דרך הלכם. בסדר? עכשיו, יש בעיה. הרשע, מה הוא חושב על עצמו? שהוא יכול לעבוד את השם לא דרך אכילה. אז הוא הוציא את עצמו מן הכלל. לפי שהוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר. אם הוא ישם לב שגם הוא רוצה לאכול, ושזו עבודת השם, יכול להיות שהוא לא היה כופר בעיקר, אלא הוא שם את עצמו בעמדה פילוסופית, מופשטת, כאילו שהוא לא שייך לזה. ברור? זה הכוונה. כן, משהו כזה, הוא פילוסוף. כן, כלומר, הוא מקבל את העמדה של ליבוביץ', שכל העבודה הזאת שמני ישראל אוכלים ושותים, זה סוג של עבודה זרה. כן, מבחינתו. אז כאן הרב ציודה מביא בהערה, היה אומר כי ההוצאה את עצמו מקדושת כלל ישראל היא עושה את הכפירה בעיקר. כי קדושת האמונה של התורה והמצווה קשורה וקיימת באחיזתה בכלל ישראל. לא הייתי אומר שלבוביץ' הוא רשע, אבל הוא שואל את השאלה של הרשע. זו השאלה שהוא שואל. כן. התשובה של הרשע בתורה
די דומה לתשובה של החכם באגדה. ושתיהם מדברים איתם על קורבן פסח, על מה, מה עושים. לא. התשובה של השאלה של הרשע בתורה היא זבח פסח הוא לשם אשר הציל את בתינו בנוגפו, אשר פסח על בתי אבותינו במצרים בנוגפו את מצרים ואת בתינו הציל. שזה בדיוק התשובה שניתנת כאן לרשע גם כן. אל תצא מן הכלל. כי מי שיצא מן הכלל הוא לא ניצל. כן, הרי זה, אני קצת מדלג על, על סוף הדברים שאומרים לרשע, נחזור על, על ההמשך. הוא אומר, אילו היה שם, לא היה נגאל. מי אומר את זה למי? זה המגיד מספר לנו? לא, פשוט זה דרך הלשון של המשנה לדבר בגוף שלישי כשמדברים על כללה. כן, פן יפגענו בדבר, ויפגע בך. בעצם מה שאומרים לו, אילו היית שם, לא היית נגאל. רק שזה לא יפה לכתוב ככה, לכן ההגדה של פסח שינתה. ואומרים לו, אילו היה שם, לא היה נגאל. אבל זה בעצם חלק ממה שאומרים לו. מה אומרים לו? הייתה אופציה בהיסטוריה, בראשית היבראות האומה, להחליט, היחיד יכול היה להחליט לאיזה היסטוריה הוא שייך. האם הוא יצטרף להיסטוריה של ישראל, או יצטרף להיסטוריה של מצרים. אז אומרים לו, זה קצת מאוחר מדי חביבי, אילו היה שם, לא היה דיגל, יכולת אז באמת לבחור לא להיגאל. אבל עכשיו אתה כבר לא שם, אתה כאן. אז אתה נגאל בעל כורחך, אז תפסיק לעשות בעיות. כן, הלך לאיבוד. כלומר, אומרים לו, הייתה לך אופציה ללכת לאיבוד. אבל כן, אבל הוא יוצא מן הכלל. הוא יוצא מן הכלל בתודעה שלו. כלומר, אומרים לאדם, יש שלבים בהיסטוריה שזה כבר מאוחר מדי כדי לשאול האם להיות שייך אל הכלל או לא שייך אל הכלל. המעשה כבר נעשה. אם זה טוב ואם זה רע. כבר, אין כבר דרך חזרה. אני מציע אפילו לכתוב מזה שיר. כן. נכון, לכן אני כבר עניתי על זה כשצידתי. מה? אומר השם אלוהינו. אז ברגע שאומר השם אלוהינו, גם המילה אתכם כבר לא מפקיע אותו. בסדר? כן. בשיעור הקודם, לפחות לפי מה שאני הבנתי, הרב דיבר על הבן החמישי, הוא הזכיר גם את עם ישראל שהיה בשופטים מהפקידה, וגם עם ישראל עכשיו שלא קשור לתורה. אבל קשור לזהות. מי שהיה נשאר במצרים לא שייך לזהות. כן. כן, מה? אני לא יודע אם רשע זה פסול. בואו נבדוק. מה בעצם מציין את הרשע? הרי יש בכל אדם יצר טוב ויצר רע. נכון? אז מי שיש לו יצר הרע הוא רע? כן, הוא רע, אבל הוא לא רשע. הרשע זה מי שמאמץ את הרע כדרך חיים. כלומר, מי שמשתמש ביצר הרע שלו כמוביל, מוביל את חייו. אז מה בעצם ההבדל בין רשע לרע? האות שין. לכן אקהה את שיניו, תוריד לו את השין, ואז יישאר הרע הטבעי. בסדר? זה מובן? זאת אומרת, צריך להוציא את העוקץ, אקהה את שיניו. גם בלי להסביר שזה האות שין, זה שיניים. מה זה השיניים? זה החלק האגרסיבי שבאדם. הוא רוצה לנשוך. אז אקהה את שיניו. עכשיו אפשר לדבר. בסדר? אגב, מה זה אקהה? להחליש, כן? זה לא להקות, זה לא לשבור. זה להקהות. כן, יש אפילו על דרך הפדגוגיה הפולקלורית. אומרים,
הוא רעב, כן? הוא אומר, מה העבודה הזאת לכם? יאללה, כבר נגיע למגיד, נגיע עד כבר לשולחן עורך. כן? הקהה את שיניו, הוא מריח את הריח של המאכלים. אז לכן הוא בסופו של דבר שייך אל הכלל. אבל מה אתה אומר לו? ואף אתה הקהה את שיניו ואמור לו. בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. לי ולא, לא. כלומר, הקדוש ברוך הוא רוצה שהעבודה הזאת תהיה דרכי, דרך הבטן שלי. כלומר, זה אינטרס אלוהי שדרך אכילת הקורבן אני אעבוד אותו. הרי זה מדהים, מה זה קורבן שלמים או קורבן פסח? אוכלים בדיוק מה שהיינו אוכלים בתור שחיטת חולין, חוץ מן העלייה, שבפסח העלייה הולכת לגבוה. אבל סך הכל זה כבש שלם שאני אוכל אותו. אבל ככה הוא רצה. בעבור זה עשה השם לי ולא לו בצאתי ממצרים. מובן? כן. להפך, מסבירים לו. הוא שאל לכם ולא לו. יש לו קושיה טובה. אתם רוצים לאכול בשר צלוי, ואתם אומרים שזה עבודת השם. אומרים לו, נכון, אבל זה השם ביקש מאיתנו שזה יהיה כך. עשה, בעבור זה עשה השם לי ולא לו. למה זה, לא, למה זה סתימת פיות? זה הסבר. הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אעבוד דרך הנעתי ולא דרך, ולא דרך פעולה שהיא כל כולה לשם שמיים. בסדר? אז זה תשובה לשאלה שלו. למה זה סתימת פיות? כן, בבקשה. מה, איך זה קשור זה שהוא מוציא את עצמו מן הכלל וכופר בעיקר, לזה שהוא לא מעריך את ה... כי אם הוא היה שם לב שהוא אוהב את המאכלים של אמא, אז הוא לא היה מקשה את הקושיה הזאת. מעריך שהוא אחר, הוא לא אומר שיש בזה קדושה. לא, לא. החוויה של אכילת מאכלי יום טוב, היא, למי שדבק בזה, היא זו שקושרת אותו לאמונה. כן, ודאי, האוכל. כלומר, נגיד ככה, אנשים חוזרים בתשובה, בגלל שהם מתגעגעים לקידוש של ליל שבת. לא רק לקידוש, הם מתגעגעים למאכל מאוד ספציפי שהיה על השולחן. נכון? זה עובדה שזה עובד. או מניגון, אותו דבר. אותו דבר, הניגון זה גם ענה, כן? אבל הניגון הזה אומר לו הכל. במילים אחרות, לכל אדם יש חוט אישי שקושר אותו לכלל ישראל. וצריך לדעת לפרנס את החוט האישי. איך אני יודע? כתוב בפרשת שמות, במעשה הסנה, כשהשם נגלה למשה. נכון? ואז השם קורא לו, ויאמר אליו, אנוכי אלוהי, אביך, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. מי זה אביך של משה? אמרם. כלומר, הוא קשר אותו, כך אומרים חזל, דיבר עמו בקול של אמרם, אביו. כלומר, כי מה שקשר את משה לזהות הכלל ישראלית שלו, זה לא זכר אברהם, יצחק ויעקב. הוא היה רחוק מזה. אבל הוא זכר את הקול של אבא שלו. ולכן כאן החשיבות של הנקודה האישית שקושרת את האדם אל כלל ישראל. כן. נכון. כי קורבן פסח זה לכם. כן. כבוד הדת, חיבת הדת, קיום, הכרת הדת וקיום הדת. אז אתה שואל, למה הרב קוק אומר שכדי להחזיר בתשובה צריך להתחיל עם הכבוד, לכאורה צריך להתחיל עם החיבה? תשובה, בגלל שהדור שלנו הוא שונה מכל הדורות.
שהמחלה של הדור היא בראש ולא בלב. כמו שכתוב במאמר הדור. הלאה. תשאל אותו, הוא עשה את עצמו שהוא יודע. טוב. אנחנו עוברים עכשיו... לא, הוא שאל מדוע בדורנו... הוא לא מתחבר אל האוכל. אז למה זה אומר שהוא שם את הרע בראש? למה זה מגדיר אותו רשע? לא, זה לא מה שמגדיר אותו כרשע. המילה רשע פירושה מי שמאמץ את הרע. שין, האות שין בעברית, משמעותה אימוץ התנהגות. למשל, לשכתב. יש לכתוב, יש לשכתב. כלומר, להתחבר אל הכתב. בסדר? לעבד או לעבוד או לשעבד. לשעבד, כלומר לאמץ את העבדות. זה עניין ברשע הזה שהוא איזשהו אף טיפוס של הרשע? זה לא אף טיפוס של הרשע. זה הרשע של ליל הסדר. יש לו קושי על קרובן פסח. אז איזה רע הוא שם בראש? את האפיקורסות שלו. היציאה שלו מן הכלל. הוא סנוב. הוא סנוב, הוא אינטלקטואל. הוא חושב שהוא יכול להסתדר בלי העבודה הזאת. כי הוא בכלל אומר עבודה, יש עבודה ויש בינה. כן, הרי אפשר לעבוד עבודת עבד או עבודת בן. הוא אומר, אתם עובדים עבודת עבד. אפשר שההנאה שהאדם מקבל מתוך הלאומיות שלו תהיה בערך בינה, חייבת בעבודה? לאומיות זה דבר שהוא בהגדרה בנוי על הדמיון. אין לאומיות שכלית. כן, הרב קוק כותב על זה למהלך האידאות. הוא אומר שזה מתהפך, זה נורא. בעבור זה. מה פירוש עבור? מה פתאום? ויוכלו מעבור הארץ בשנה ההיא. מה זה עבור? תבואה חדשה. עבור זה, זה המצה. עיבורה, בארמית, עיבורה זה לחם. בעבור זה. עשה השם לי, כן. הרשע הזה, כן. זה רשע אחר. רשע אחר. לא יודע. לא יודע. כל דבר אני יודע. בואו נעבור לבן השלישי. מה? מה? בעבור זה עשה השם לי, לי ולא לו. בעבור זה עשה, כלומר, בזמן שעשיתי את המצה, עשה השם לי בצאתי ממצרים. אז הוא ציווה אותי על קורבן פסח. בסדר? תם. מה הוא אומר? מה זאת? ואמרת אליו, בחוזק יד, הוציאנו השם ממצרים, מבית עבדים. כבר הערנו על כך, שהתם, מכל הבנים, הוא השואל את השאלה היותר נכונה מכולם. משום שהוא לא בא להגביל את העונה. הוא מביע תמיהה, תם מלשון לא תמימות, אלא מלשון תמיהה. כי החכם, הוא יכול לעבור את כל הלילה, כל ליל הסדר, בשאלות הלכתיות של כמה זה כזית וכמה זה כביצה. האם עושים לפי משקל או לפי נפח, ואיך בודקים את התולעים של החסה. והוא לא יזכור שיצאנו ממצרים. כי הוא למד הלכות הפסח. אבל אתה רוצה את המהות. מה הוא אומר? מה זאת? כלומר, תגיד אתה את המהות. ואז הוא מקבל את התשובה יותר נכונה מכולם. בכל זה, כי עד הוציאנו השם ממצרים בית עבדים. זה בעצם מה שהתבקש.
ייתכן שהחכם הוא כבר, אפשר לומר, תורני. הוא לא מספיק לאומי. אתם מוכן לקבל מה שיתנו לו. אז הוא מקבל שיצאנו במצרים בית עבדים. לא, אז זה לא התשובה של הטעם בתורה. אבל למה שהוא יקבל? אבל התורה נותנת תשובה לטעם. בוא נבדוק. איך כתוב בתורה? והיה, אני קורא כאן בפרק י' ג' בתורה, בפסוק י' ד', בפסוק שאנחנו קוראים בכל יום שבו אנחנו מניחים תפילין. והיה כי ישאלך בנך מחר לאמור מה זאת, ואמרת אליו, בחוזק יד הוצאנו השם ממצרים מבית עבדים. פונקט. מה שהוא שואל, וזה מה שהוא עונה. אז פה אין פה שאלה, למה הוא לא, הוא כן קיבל את התשובה שהתורה נתנה לו. הסדר של הבנים בהגדה זה חכם רשע תם ושנודע לשאול. עם חברותות. חכם ו... למה, מה הרשע צריך? הוא צריך חכם. שנודע לשאול, צריך אחד שיודע לשאול. ומי שיודע לשאול זה התם. לכן, כיוון שהוא לא יודע לשאול, שמים אותו חברותה עם אחד שיודע לשאול. יש אומרים אגב שזה ארבע בנים, אחד הוא הבן של השני. שהבן של החכם הוא רשע. והבן של הרשע תם. והבן של התם הוא לא יודע לשאול, והבן שלו יהיה חכם. כן, ארבע בנים דיברה תורה. זה מה שאומרים על משפחת השומרים, נכון? בהתחלה זה הדור הראשון, זה שומר מצוות. הדור השני שומר מסורת. הדור השלישי שומר הצעיר. הדור הרביעי שומר משקל. כן. משפחת השומר. כן. למה הרשע הוא הבן של החכם? כי יש לו קושיות על החכם. זה השאלות של עשיו כלפי אבא שלו. אח מעשרים. נכון? כי הוא הפוך ממנו. צריך להבין משהו. אם אני הבן של מישהו, אני צריך להיות הפוך ממנו. אם לא, אז מה יהיה הביטוי הייחודי שלי? אה? בשביל מה נולדתי? אם זה כמו אבא, אז לא, אז אני צריך להיות הפוך. אבל למה דווקא הפוך? זה גם אפשרות. כלומר, לאברהם אבינו, למשל, הייתה תכונה כפולה. הוא גם היה צדיק, וגם בעל מידת החסד. אז יש לו שני בנים. אחד שהוא צדיק של מידת הדין, ואחד שהוא רשע של מידת החסד. צריך למצוא משהו שיהיה אחד. התם והרשע? התם והרשע? למה אתם הוא הבן של הרשע? תגיד אתה בעצמך. אני צריך את הכל לעשות. הלאה. נו, באמת. הלאה. ושאינו יודע לשאול. אז זה כבר הבהרנו שזה שאינו יודע לשאול זאת בעיה. את פתח לו. כלומר, תפתח לו בעצמך. יש אומרים את בגלל שזה האימא צריכה לעשות את זה. אבל זה לא מפורש. את זה גם שון אתה בשפה של המשנה, שנאמר, עכשיו אני לא הבנתי כלום מהפסוק שהביאו כאן, איפה כתוב בפסוק שצריך לפתוח לו, שנאמר והגנת לי בנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים, שזה לכאורה הפסוק שהבאנו לרשע גם, כן, והגדת אז זה לא פתח לו, ההפך אני מאכיל אותו, אז זה לא מה שכתוב, את פתח לו. צריך להגיד, את אמור לו. פתח לו, הכוונה שלגרום לו לשאול. פשוט צריך לדעת לקרוא את הפסוק. והגעת לבנך ביום ההוא. מה אתה תגיד לבנך ביום ההוא? לאמור. תגיד לו לומר. ולמי הוא צריך לומר? לרשע. כלומר, תגיד לרשע, בעבור זה עשה השם לי. בעצם זה. מה?
לא, יש הרבה, יש חכם שושני זכרונו לברכה, היה לו 200 פירושים למילה למור. כן. למור. יש 200 פירושים למילה למור. היותר מסתבר שזה שם המשפחה של משה. והרי היה שגם אהרון ובניו נקראים ככה. כן. אבל אני רוצה להבין פה משהו. למה הוא לא יודע לשאול? אחת הסיבות יכולה להיות האדישות. אני לא שואל שאלות, לא מעניין אותי כלום. אז מה אומרים לו? שמת לב שיש רשעים בעולם? זה שיש רשע בעולם, זה צריך להוציא אותך מן האדישות. לכן אומרים, והגעת לבנך ביום ההוא, למור, שים לב, יש פה רשע שצריך לדבר איתו. ומה תאמר לו? בעבור זה עשה השם לי, ויצאתי ממצרים. זה לא משנה. אחת האפשרויות, גם המוגבלות. מאיפה האדם נולד בלי יכולת לשאול? אין דבר כזה. אין אדם שלא שואל שאלה. אבל הוא לא יודע לשאול. לא כתוב שהוא לא שואל. הוא לא יודע לשאול. כן. איך הוא הגיע ליל הסדר? שם מדובר, מדובר בפדיון בכורות, נכון. הבנתי את השאלה. לא, יש לי עוד שאלה. זה השאלה הכי טובה, מה זאת? נו. אז למה זה התשובה הכי טובה? כי זה המהות של ליל הסדר. היסוד הלאומי. עכשיו, לגבי שאלתך, איך הבינו חכמים שהשאלה מה זאת מתייחסת ליל הסדר? יעיין הכבודו בעולת ראייה על הפסוק הזה, שהוא עונה שם. אבל הגיע המפסק, זהו, שלום.